אז מנה את השנים יעניס וקצת בינם הלב מכניס אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה לי האם יפרח להיות שושן האם נאור בניצוץ נושן האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי שכשנעבור נמצא תשובה ואני משכת כמסילה ואני הולכת התפילה ומי ישיב לשאלה ומי ישמע לי ומי יפתח לי לבבובי ואם אלך לאן נעבור האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה זה הרבה וזה קומע ואיך נדע כי לא להריק עברו חיינו האם אמרנו לא לשם האם ביתנו לא יחרב האם תחיה אהבה גם אחרינו שכשנעבור נמצא תשובה איקיס גבריאליס ויאמרי קשתי נקיס ונגנימוס ושרימוס ופליטימוס ומורנו איקיס גבריאליס ויאמרי קשתי נקיס אוהבימוס תחיימוס סטרף עם הקפיים ובשמח ובשמחת חיים מחאו כפיים ונגנו ושירו בכל חזקים ובמצלתיים איך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה וואה